ערב טוב לכולם. זה השיעור האחרון שלי בעזרת השם בביקור הזה בארץ, ולא הייתה לנו ברירה, היינו צריכים לעשות את זה בשבע בערב מוקדם במקום 8:30, כיוון שבתשע אני כבר צריך להיות בדרך לטיסה. אז הרווחנו עוד שיעור. עיקר העניין זה שזה ייכנס לאתר ויראו את זה המון אנשים, אז זה זכות שלכם. אני אלמד אתכם סוד. כשאדם רואה דרשה באינטרנט או שומע אותה בדיסק, זה נחשב לו לימוד תורה. הוא שמע עכשיו שעה דבר תורה, נחשב שלמד שעה תורה. שמע את ההלכות, את המוסר, זה הכניס אותו לאווירה של תורה. אבל אלה שבאים עצמם לשיעור, יכלו לחכות למחר ולראות את זה חינם, אין כסף על המחשב ב-HD. תנאים לפעמים אפילו יותר טובים מהשיעור עצמו. לפעמים בשיעור אתה יושב רחוק, לא רואה ברור, לא תמיד יש מיקרופון נוח, לא תמיד יש מזגן כמו שצריך. אז ממילא לפעמים אנשים בשיעור עצמו כביכול פחות נוח להם מאשר מול המחשב. ואז ממילא הם עושים חשבון, מה היה כבר עדיף לי להיות בבית? שם את האוזניות, רואה, מה? יותר טוב מזה, ברור, ממוקד. אבל יש טעות שכמעט אף אחד לא שם אליה לב. כמעט אף אחד. אנשים לא יודעים שהקדוש ברוך הוא בעולם הזה משלם לאדם לפי פרי מעלליו. מה זה פרי מעלליו? המעשים שאדם עושה לטוב ולרע, יוצא מזה פירות. אדם לפעמים עושה דבר טוב, כל הזמן זה מניב טוב. שם בחור בישיבה, הוא היה בפאבליק סקול, היה יוצא עבריין, מי יודע מה היה יוצא ממנו. לקח אותו, שילם כסף, העביר אותו לישיבה, את כל ההוצאות הוא שילם. בסוף התלמיד הזה גדל, נהיה גדול הדור יום אחד. לימד תורה למיליונים. כל התורה שהוא ילמד, כל הספרים שהוא יכתוב, כל מה שיהיה השפעה שלו לדורי דורות, הכל הולך לאותו אחד שהכניס אותו לישיבה. מבינים איך זה עובד? עכשיו בוא, מה זה שייך אלינו? אדם שבא לשיעור תורה, במיוחד בשעה 7, שאנשים עוד חלקם עוד בעבודה אפילו, שרק יוצאים, זה קשה קצת. ומילא בזכותם השיעור מתקיים. אם אף אחד לא היה בה נגיד, אז לא היה שיעור, אז השיעור מתבטל. זאת אומרת, כל אחד ואחד שהגיע לשיעור נהפך להיות שותף בשיעור, לא פחות מהמרצה עצמו. אף על פי שהמרצה הוא זה שמדבר, כן? אבל אלה שבאו גרמו שהמרצה ידבר. כי אם לא היו באים אנשים, למי הוא היה מדבר? לקיר? ומילא בזכותם השיעור מתקיים. ממילא כל אותם עשרות אלפים שיראו את השיעור הזה בעתיד והתחזקו, וחלק יחזרו בתשובה והתחזקו ביום הדין וכולי, כל דבר טוב שיצא מהשיעור הזה הולך לכל אחד ממשתתפי השיעור שווה בשווה. יש לך רווח יותר גדול מזה? 1,000 שיעורים תראה באינטרנט לא ישבו לאחד שבזכותך יתקיים. זאת אומרת, אתה אחד מהשותפים. זה מה שיפה בעולם הזה. אפשר להרוויח הרבה יחסית בקלות. אם אתה חכם ומלומד, כמו בהשקעות. יש אנשים מסכנים, 40 שנה הורגים את עצמם, מה הרוויחו? כל שהתפרנסו. ויש פיקחים, לא עושים כלום, בטלפונים, מסדרים, מתקשרים לאחד. כמה אתה משלם לבנייה? 3,000 למטר. חכה, אני אביא לך מישהו ב-2,500, אתה תיתן לי רבע ממה שאני אחסוך לך. למה לא? אם הוא טוב, צ'ק, עושה כמה טלפונים, עושה ביניהם פגישה, עבד שעתיים, בניין שלם, מרוויח מיליון דולר. מה שהוא מרוויח ב-40 שנה של עמל, מרים ארגזים של סודה על הראש, בשמש, זה עשה ב-4 טלפונים. לוקח מהצד הזה עמלה, לוקח מהצד הזה עמלה, מביא לו דייר או סדר, כמה טלפונים, פיקח. אז אדם מפעיל את הראש. אני אתן לכם דוגמה. פעם בא איזה ישראלי אחד לחברה, למשחות שיניים. אחד החברות המפורסמות. הוא אמר להם, אני יש לי דרך להכפיל לכם את המחירות. אמרו לו, ככה חופשי? להכפיל לנו את המחירות? אמר להם, כן. אמרו, נו, איך? אמר, אתם תחתמו על החוזה הזה. הביא חוזה. הביא חוזה, ובחוזה כתוב שאם באמת תוך שנה, בסוף השנה, בדוח השנתי, לא, לא, לא.
בדוח השנתי, אם בדוח השנתי הם ירוויחו באמת כפול, הם צריכים לשלם לו מיליון דולר מזומן. ככה החוזה אומר, שב פה עם הכיסא בבקשה, תחסום את המעבר. לא, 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 לא. תחסום פה את המעבר. אף אחד לא רואה שיש כאן מצלמה, אני לא מאמין. אחד לא שם לב, שמתם לב מה הולך פה? אנשים חיים בעולם משל עצמם. בקיצור, אותו ישראלי אמר, ברוך אתה אדוני, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אותו ישראלי, הם אמרו, הם התחילו להתייעץ ביניהם. אמרו, מה אכפת לנו? אנחנו עושים עכשיו מחזור 50 מיליון דולר. אם נעלה ל-100 מיליון דולר, למה שלא ניתן לו מיליון? זה יהיה המיליון הכי שמח שכתבנו עד היום. צ'ק. חתמו את כל הניירת, אמרו לו, אוקיי, תגיד לנו מה הסוד. אמר להם, החור של הפייה, של המשחות שיניים שלכם, צר מאוד. תכפילו אותו פי שתיים, והמחירות יוכפלו פי שתיים. כי האדם שבא לצחצח שיניים, הוא לוחץ לחיצה אחת. אכפת לו עכשיו כמה משחה יצא? מה עכשיו, הוא יחזיר את זה להפייה? ברוך השם, הוא לא עד כדי כך חולה נפש. אז לחץ לחיצה, לחיצה הכי קטנה. אם החריץ קטן, יוצא קצת, יוצא קו דק. אם הפייה עבה, יוצא קו עבה. אותם אנשים משתמשים, כל לחיצה יצא כפול, זהו זה. מכרו יותר מכפול בשנה אחרי. הישראלי הזה בדקה הרוויח מיליון דולר. מה שקרוב לוודאי, אתם לא תרוויחו ב-20 שנה של עבודה. מובן מה הולך פה? זה המציאות. אדם צריך להפעיל את הראש. טוב, לא באנו לדבר על זה היום. אנחנו שליש מחודש אלול מאחרינו כבר. ומתקרבים בקצב מהיר ליום הדין. ובאמת, אדם שהוא יושב בישיבה או בכולל ולומד כל היום תורה, הוא מרגיש את אלול. מרגיש את אלול, כי בישיבות מרגישים את אלול, יש שיחות מוסר, מביאים דרשנים, לומדים יותר רציני, פתאום תענית דיבור, מרגישים את חודש אלול. במיוחד גם אדם שיש לו יראת שמיים והוא שקוע בתורה, אז הנשמה שלו היא יותר מזוככת. אז כשיש משהו, זה עובד עליו יותר מהר מאשר אדם שהוא ברחובות, בפריצות, בעבודה, מתעסק עם חילונים, שומע שפה לא כל כך קדושה, אנשים מתלבשים כמו בעלי חיים. כל הדברים האלה שבאים לו במחיצתו, מורידים אותו, מחלישים אותו, אפילו אם הוא מטבעו צדיק. גם אם הוא רב גדול, גם רב גדול, אם תשים אותו בעיר סדום ועמורה שבוע, הוא יורד, מה? אין פה חוכמות. אלא אם כן, סוגר את עצמו בחדר עם הגמרה ולא יוצא. אבל אם הוא נמצא במקום שזה סדום ועמורה, בוודאי שהוא יורד, מה השאלה? אם תעזבני יום יומיים מעזבקה, כתוב. מאוטומטית אתה כבר מרגיש את החיסרון שלי בחייך יומיים. אז מה אני רוצה לומר לכם? כיוון שרוב האנשים כאן הם אנשים קשי יום, הולכים לעבודה, חוזרים, מזכירה, נהג, בניי, אני יודע מה, כל אחד בעבודה שלו. קשה מאוד להרגיש את חודש אלול. קשה מאוד. חודש אלול זה מתנה נפלאה מבורא עולם. זה אפשרות למה שנקרא באנגלית פלי ברגן. מה זה פלי ברגן? עסקת טיעון. אתה יכול למחוק כמעט את כל העבירות בכמה צעדים יחסית לא מסובכים. שער השנה זה קשה מאוד. יש לך תיקייה מלאה בשרצים. חודש אלול כתוב דרשו השם ביותו קרוב, בהימצאו. זאת אומרת, יש אפשרות למחוק הרבה מהדברים שנמצאים כרגע בתיק שלנו בזמן הזה. אלא מה? כיוון שאנחנו לא שקועים בתורה, כיוון שאנחנו לא שקועים עמוק בתורה, וכיוון שאנחנו לא חיים בדיוק במאה שערים, והרחובות מסביבנו מזוהמים, והמציאות היא לא כל כך קלה, שומעים? אז ממילא יש לנו רק דרך אחת להינצל בחודש אלול. מי יודע מה היא? גמילות חסדים. יש גמילות חסדים, יש מה עוד? תורה. תורה. יפה מאוד. יש דרך להציל את הנשמה על ידי נתינה של הרבה הרבה צדקה. כמה שיותר יותר טוב.
כמה שאדם יחלק יותר צדקה, צדקה תציל ממוות. גמילות חסדים זה גם חלק מצדקה. מה זה גמילות חסדים? עושים טובות לאנשים בחינם. זה נקרא גמילות חסדים. אם מי שלא יכול לתת כסף, נותן את גופו. מסיע, עוזר, מתנדב. אז ממילא זה גם כן צדקה. עכשיו, לפעמים אדם הוא עני, אין לו לתת. אז איך יתן? הוא אומר, תראה, אני אכלתי אותה מכל הכיוונים. גם אני לא בישיבה, גם אני עובד במקום סדום ועמורה, גם אין לי צדקה לתת, וגם אין לי דקה לתת מזמני, אני עובד כמו עבד. מתי אני אעשה גמילות חסדים? קיצור, עליי נחתם הגולל, חודש אלול. מה הפתרון של אחד כזה? לשכנע מישהו שיש לו כסף לתת צדקה. אם שכנעת מישהו שיש לו כסף לתת צדקה, בשמיים נחשב שאתה נתת יותר ממנו. זאת אומרת, גם אם אתה עני מרוד ושכנעת מישהו שאתה מכיר שיש לו והוא נותן צדקה למקום טוב או לישיבה טובה שעמלים שם בתורה או לדיסקים שמחזירים בתשובה, אני תמיד אומר, לא כל דיסק משתלם לתמוך בו. למה? אני אסביר לכם למה. רוב הדיסק, כל הדיסקים זה דברי תורה. מה זה? מלמדים תורה. בהנחה וזה רב אורתודוקסי, מה שלא יהיה, זה בסופו של דבר מלמדים תורה. אבל אם אתה כבר משקיע את הכסף, איזה תורה אתה רוצה לממן? תורה שמעוררת את האנשים לחזור בתשובה. תורה שרק מלמדת חומר, למשל. לימדו אותו קצת על פרשת השבוע, או כמה הלכות. למה עכשיו, אני יודע מה עשית, הבן אדם עשה דיסק, הלכות תשעה באב. אתה נותן את זה לחילוני, מה זה עושה לו? סתם, אחרי 5 דקות הוא מעיף את זה. מה לי ולזה? כן? אתה מדבר הלכות ציצית. מה לחילוני ולזה? אפילו מדברים הלכות שבת, מוקצה למשל. איזה רב תלמיד חכם נתן הלכות מוקצה. מה זה עוזר לחילוני עכשיו? או למתחזק? זה עכשיו מה שמעניין אותו? אבל אתה נותן לו עכשיו איזה פצצה ככה, מסילת ישרים, תכלית החיים, מראה לו שהוא חי בשקר, מזעזע לו את כל החיים, הוא מתחיל לחזור בתשובה. לא רק קיבלת על השעה תורה שהוא שמע, או על ה30 שעות תורה שהוא שמע, על כל מה שיצא מזה. אתם מבינים את ההיגיון? זה השקעה כמו בביזנס. בביזנס צריך להשקיע נכון. או נתת לו וידאו או DVD של תורה ומדע. תורה ומדע, יש כמה דרשנים טובים שעשו דיסקים על תורה ומדע, כל אחד בסטייל שלו. אני למשל שילבתי את זה עם מוסר בסוף, כי רק הוכחות לא שווה כלום, כי זה נשכח אחרי שבוע. צריך את המכה בפטיש. אחרי שהוכחת לבן אדם הכל, אז אתה צריך, איך אומרים, לתפוס אותו כאן ולהדק התב הדב הדק התב הדק. למה? אם לא, עוד יומיים תשאל אותו, תגיד, מה ראית בסרט הזה? דברים יפים, אתה יודע, ראיתי שם משהו על הכוכבים, דיברו שם על הדגים, באמת היה משהו מאוד מעניין. אבל אתה יכול להגיד לנו עכשיו איך הוכיחו לך שם שהתורה היא מן השמיים? וואלה, אני לא יודע, אני צריך עוד פעם לראות. אבל אם בסוף הבאת לו, איך אומרים, 4-5 נוקאוטים, זה הוא לא ישכח לעולם. אני זוכר מהדיסק הזה שאני הבנתי, אם אני לא חוזר בתשובה אני אבוד. זה היה שווה. זה מה ששווה, זה כל העניין של התורה. להסביר לבן אדם, יא חביב, אם לא תתעורר, אתה תשלם מחיר כבד. אם לא הבהרת, לא עשית כלום. לא עשית כלום. זה כמו למלא, למלא, למלא. זה כמו אדם שעכשיו כותב אימייל. כותב, טטטטטטטם, טקטק. מכירים את אלה, הידיים שלהם יותר מהר ממה שהמוח שלך חושב. רק במהירות, אתה רואה האותיות רצות. אחרי שעבד שעות, כתב 2,000 מילים, לא לחץ סנד. שווה משהו? לא שווה גרוש. היה צריך לקבל עכשיו כסף על הכתבה שכתב. לא שלח סנד, לא שווה כלום. טק, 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 דיברת, דיברת. מה זה טק, טק, מה זה דיברת? אותו דבר. דיברת, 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 לא הכנסת לו את זה ללב, לא לחצת סנד, לא נכנס ללב. מה עוד שעתיים יזכור מה היה שם? הכנסת לו את החרב בלב, נגמר הסיפור. הבן אדם התעורר. פעם היה איזה אחד אשכנזי בריק, השם משפחה שלו היה בריק, בניו ג'רזי, באמריקה. היה ג'ינס, בלורית, אינו ישראלי לכל דבר.
ישראלי לכל דבר. אז פעם אחת אמרו לי, תבוא תיתן הרצאה באיזה מסעדה. סוגרים את המסעדה 10:30, באים אנשים, יושבים עד 12 בלילה, אווירה נחמדה. אז אמרתי בשמחה, גם זה היה קרוב אליי לבית, אז ככה שזה יתאים טוב מאוד. התחלתי לתת שם כמה דרשות, בא לי הבריק הזה, אומר לי, אני כל החיים שלי שומע דרשות, תראה איך אני, שום דבר לא זז בי. 3 שבועות באתי, כל שיעור אני מרגיש שאתה תופס את הסכין, לא ישכח את המילים שלו, תוקע לי את זה באמצע הלב, 1.5 שעה ככה בענאה, אתה עושה, מסובב, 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 הורג אותי, גמרת עליי, עכשיו אתה יכול לקחת אותי לישיבה. אמרתי לו, בוא לישיבה, קחתי אותו לישיבה במקום. עם הדברים, וגם לא היה ילד, היה אולי 27. אומר, גמרת, זה מה שמזיז את האנשים, מה אתה חושב? אתה לא נוגע לו במצפון, נגמר הסיפור. זה לצערי הרב, הרבה דרשנים שהם מכוננים בידע וקריזמה וכולי, זה הם לא השכילו עדיין להבין, שמאז ומעולם עם ישראל תמיד היה לו דרשנים שדיברו מוסר, משה רבנו, כל התנאים, כל האמוראים, הרמב״ם. יש כאלה אומרים, אבל אתה יודע, יש אנשים עדינים, רגישים, אנחנו פוחדים להרחיק אותם. נכון? ככה אומרים? מה התשובה לאנשים האלה? אני אומר לכם ניסיון, גם אדם שמתעצבן, קם והולך באמצע, לפעמים גם מעיף את הכיסא על הדרך, למה מי? מכירים את אלה? מי אתה שתגיד לי כאלה דברים? מה, אתה משווה אותי לגוי בגלל שאני מתחלל שבת? יאללה, תעוף לפני שאני לא יודע. מכירים את אלה או לא? הוא קם בעצבים, הוא רוצה להביע מסר. עכשיו הוא הולך הביתה, לכאורה אתה חושב, הנה, הרחקתי אותו. הפוך, קירבת אותו יותר מכל אלה שישבו בשקט. הוא עכשיו כבר הניתוח התחיל לעבוד. החום עלה, הנפיחות התחילה, הוא כבר הלב שלו עולה בלהבות, מה אתה חושב גרם לו לזרוק ולהתעצבן ולקלל ולעוף? הוא מת מרוב עצבים עכשיו. מה, זה הראה לי עכשיו שכל החיים שלי זה בלוף? הוא לא יכול, לא יודע איך לאכול את זה. וגם, נגיד, עכשיו הוא עצבני על הדרשן. כמה זמן העצבים האלה יימשכו? 2-3 יומים? מחר יגידו לו, יש דרשן אחר. אז הוא יהיה מתוך סקרנות, מת לדעת אם הדרשן האחר מסכים עם הדרשן הפנאט. הוא רוצה לנחם את עצמו. אז ילך לדרשן האחר. אז יקרב אותו בדרכי נועם. חמודי, איזה צדיק אתה, אין כמוך, גדול הדור. בסדר, אז הנזק תוקן. אבל במחיר של האחד הזה, 90 או 100 אחרים התחזקו לאין ארוך. אז הוא התעוררו, מה? אז בגלל האחד, שניים שנופחים לפעמים, אז כל האחרים יפסידו? זה מוריד לך את אחוזי ההצלחה. אנחנו לא באנו לעולם הזה בשביל רייטינג. זמרים צריכים רייטינג, רייטינג זה כסף. דרשנים לא באים לעולם הזה בשביל רייטינג. דרשנים באים לעולם הזה כדי להציל נשמות אבודות, לחזק אנשים בתורה וביראת שמיים. זה התכלית של הדרשנים. כמו שהרמב״ם אומר, אם אבוא, הרמב״ם כותב, אני אגיד לכם את זה בשפה עברית פשוטה, הוא אומר, גם אם אני אומר את האמת בשביל יהודי אחד מעולה, אף על פי שבשכר זה שאני אומר לו את האמת, התרחקו 10,000 שחלים. שחלים בעברית של הרחוב זה אהבלים. זה מה שנקרא שחלים. אומר הרמב״ם, אם אני עכשיו אבוא ואתן דרשה או אכתוב משהו, יהודי שהוא איש אמת יתקרב להשם ולאמת, ו10,000 יצעקו בוז, יתרחקו, יברחו, לא רוצים לשמוע היהדות יותר. יתרחקו רסמי, לא בהצגות. ממש במציאות יתרחקו. אבוא ואומר את הדבר בשביל אותו אחד מעולה ביודעין, שיתרחקו 10,000 שחלים, שכלל בידינו האמת חייבת לאמר. אל תעשה חשבונות שמיים. אני פעם שאלתי את האוטיסט, לפני 16 שנה, נשמה של אוטיסט באמריקה, שאלתי אותו, לפעמים אני בא נותן דרשה, נכון? היו לי שם נגיד 100 איש.
מתוך 180 לפחות היו מסכנים, הם בכלל לא מבינים מה הם עושים. לא מבינים מה זה שבת, לא מבינים מה זה עולם הבא, לא יודעים מה זה עונש בכלל. לא יודעים כלום. שאל אותו מי היה נוח, הוא לא יודע. עכשיו הוא בא לשיעור, יושב שעתיים, נכון? הוא בא לשיעור, הוא יושב שעתיים. מה קרה? פתאום עכשיו הוא הבין שהוא חי בשקר. אבל הוא לא מוכן עדיין לשמירת מצוות. הוא ימשיך לחלל שבת. הוא ימשיך לא להניח תפילין. הוא ימשיך לאכול לא כשר. אז אני גורם לו להפך למזיד. עד עכשיו הוא היה שוגג. העונשים על שוגג הם כאן. העונשים על מזיד זה פי אלף יותר גרוע. אז אני לכאורה גורם לו לאותו אחד להפך משוגג למזיד. מה אנלי האוטיסט? מה אתם אומרים? יפה מאוד, בדיוק במילים האלה. אמר לי, לא עליך לעשות חשבונות שמיים, השם ציווה להוכיח. מה, השם לא ידע כשתבוא להוכיח חילוני, רובם לא ירצו לחזור בתשובה? בטח שידע, מה, הוא לא יודע אם יש לו עסק? הרי כבר כתוב כמה פעמים בתורה, קשה עורף, לא? כתוב או לא כתוב? אז ידעו, אז שום דבר, אין חדש תחת השמש. יש נביאים ששילמו בחייהם על זה שאמרו את האמת. שהיה ועוד כמה. אז ממילא המציאות היא שהשם ידע, ועדיין הוא ציווה לכל יהודי, הוכיח תוכיח את עמיתך, ולא תישא עליי חטא. אני רוצה לקרוא לכם כמה פסוקים מהנביא יחזקאל, במקרה שפעם תתקלו בכאלו שהם פרווה, ומחלישים אתכם על ידי הבטחות סרק, במקרה אתם תדעו שזה הכל, איך אומרים בארץ? בבלט, בלבולי מוח. שמעו אותו מה אני אומר לכם. אני קורא לכם דברי אחד מגדולי הנביאים שאומר לכם מה הולך להיות בתקופת אחרית הימים. אומר הנביא, קץ בא, הסוף בא, בא הקץ, הקץ עומד לבוא, הקיץ אלייך, הנה בא, באה צפירה אלייך. מה זה צפירה? מאיפה באה המילה צפירה? צופר, נכון? מה זה צופר? תרועה. כמו שופר או חצוצרה, היום יש כל מיני סירנות חשמליות וכו', אבל באה הצפירה, אליך יושב הארץ, שומעים? באה העת, קרוב היום מאומה ולא הדרים, שומעים? קרוב היום מאומה, מה זה מאומה? בעלה, בלגן גדול, אתה מקרוב אשפוך חמתי עלייך. מי מדבר? יפה מאוד. וחיליתי אפי בך. איך אומרים? את כל הקריזה שלי אני אוציא עליכם. שומעים? לא כמו חלק מאלה שמבטיחים שהכל יהיה בסדר. אני קורא מה כתוב. הם שימשיכו לדבר מעצמם, להמציא דברים. אני אומר רק מה שכתוב. אתם תחליטו. היינו צריכים מקום יותר גדול. איפה המארגן? מי הוא? מי המארגן? הוא שם? טוב, הוא אמר לנו שהוא רוצה להעביר למקום יותר גדול. אתה המארגן שם בסוף? מי? המארגן מתחבא? כבודו, היינו באמת צריכים אולי לשבור את הקיר. לא חשוב, בפעם הבאה. מהצד ההוא? מי שמכאן מהסוף, אם יכול לעבור לשם, כדי שאלה משם ייכנסו לפה. לא לעבור מול המצלמה. לא, מסביב, לא מפה, מסביב. טוב, וחיליתי אפי בך ושפטתיך כדרכייך, הכל מידה כנגד מידה. מה אתם עשיתם לי, ככה תקבלו בחזרה. ונתתי עלייך, להתרכז, אין לנו עוד הרבה זמן, זה שיעור קצר, עוד 40 דקות אני בדרך למטוס, גם אם נרצה להאריך אי אפשר. אני באמריקה עובד על הציבור באופן קבוע, כל 20 דקות אני אומר, טוב, הנה הדבר האחרון, ומסיימים, ואז הם מקבלים כוח לעוד חצי שעה. עוד 5 דקות. ואז אני אומר עוד 5 דקות, והם מקבלים כוח לעוד חצי שעה, אבל פה לא יעזור, אני יכול להגיד כמה שאני רוצה, יש לי טיסה, יש לי איך שאני נוחת כבר שיעורים, לא יכול לפספס. אז הפעם אי אפשר לעבוד עליכם, אז תשתנו להיות בשקט. אז הוא אומר,
ושפטתיך כדרכייך ונתתי עלייך את כל תועבותייך. מה זה תועבה? יש כמה פסוקים בתורה שהמילה תועבה מוזכרת, למשל תועבת השם כל גבל לב, גאפתנים, לא סובל אתכם, לא אכפת לי שיש לך כיפה וציצית, אתה גאפתן, לא סובל אותך. אבל אני שומר שבת, טוב לך, אתה מציל את עצמך מקראת ומסקילה, מה אתה עושה לי טובה? יש חוק בעולם, תחלל שבת, יסקלו אותך בעולם הבא, מה? ראיתם באיראן איך סוקלים אנשים? הסקילה שלהם לא מתקרבת לסקילה של התורה. תקראו מה זה סקילה, תבינו. אתה רוצה לחלל, תחלל, מה אתה עושה לי טובות? אני עשיתי כאן אש, כתבתי נא לא לגעת, שריפה, סכנה. עכשיו אתה אומר לי, אני עושה לך טובה, אני לא מכניס את היד לאש. אני אומר לך, אתה עושה לי טובה? תכניס, מה אתה עושה לי טובה? אני עזרתי אותך, עשיתי לך טובה, זה מציאות, תכניס, אין לך יד. תחלל שבת, תסכל, מה? נגמר הסיפור, מה אתה עושה לי טובות? אתה עושה רק לעצמך טובות. אם יש לך שכל, רוב האנשים מסכנים לא יודעים מה זה אפילו. ואלה שיודעים, לא תמיד יש להם את השכל לפרש את זה למעשים. זה יהיה הסוף שלי חס וחלילה. אומר לך, הכל לפי מעשייך, לפי תועבותייך, ולא תחוס עיני. שום רחמים לא יהיה לי עליכם. ולא אחמול. אל תיתנו להם בלבל אתכם להגיד, השם רחמן, לא יהיה כלום. רק על הגויים יבואו צרות. 2000 שנה ראינו שזה לא נכון. יש עם ששילם על המעשים שלו יותר מאיתנו בהיסטוריה. לפי המוטו הזה, שהשם לא מעניש את בניו, היינו צריכים היום להיות 3 מיליארד יהודים שמחים ושלווים ובריאים וחזקים וכל העולם בידינו. אם 13 מיליון יהודים שולטים בכל העולם איכשהו, תארו לכם מה היה אם היינו 3 מיליארד. תחשוב רגע. תחשוב עם סינים, תחליף אותם עכשיו רגע ביהודים. תחשוב איזה כוח היה לנו. מה הסיני יודע חוץ מלשתול אורז? רובם, מה הם יודעים? מה יש להם בחיים? סוכות, גרים בסוכות, חיים, אוכלים ירקות ואורז כל היום. שום דבר, רובם לא יודעים קרוא וכתוב אפילו, בכפרים. אל תסתכל בייג'ין ושנגחאי, שני ערים ככה. הם ניצרו את המצלמה על הטלפון שלהם. הם לא, הם רק רובוטים. מי שייצר את זה יפני, לא סיני. הוא הארכיטקט. ובסוף תראה שזה יהודי מאחרי כל הפרויקט. בסופו של דבר זה שמימן את הפרויקט זה איזה יהודי מניו יורק. הם לומדים גמרא, כבוד הרב. מי? הקוריאנים. הקוריאנים. אני לא סתם אומר סינים, אם הייתי רוצה הייתי אומר קוריאנים. אבל אני יודע שאז הייתם מקשים לי שהם לומדים גמרא. שומעים? אוה, התחיל להתחמם פה. טוב, בואו נמשיך הלאה. כדרכייך עלייך אתן ותועבותייך בתוכך תהיינה וידעתם כי אני השם מכה. שלא תחשבו שזה בא מאובמה או מהחמאס או מהחיזבאללה או מדעש. הנה יש קצרי, תנו לו מקום. לא, לשם אי אפשר לעבור, זה האזור האסור שם. שומעים? תדעו שאני השם זה שמכה אתכם, שלא תחשבו שזה מקרה. זאת אומרת, יש בזה מעלה לדעת שזה בא מהשם. כי אם בן אדם קיבל מכה ואומר, אני יודע, הגיע לי, אתמול מישהו אמר לי, מישהו או מישהי, אני חושב אתמול בשיעור במוצאי שבת, אמר לי שהוא או היא, הם קיבלו מכה קשה מאוד. כן, הייתה איזו אישה עם רגל שבורה, עם קביים היא באה. והבעלה אמר, תן לה ברכה שהיא תחלים. אז אני אמרתי לה, לאישה, את יודעת שהאיסורים האלה שאת עוברת עם הגבס הזה כל הרגל וזה, זה מוחק לך את כל האבונות של החיים אם את תקבלי את זה בהבנה ובאהבה. אז היא אמרה לי, אני מקבלת את זה באהבה ובהבנה מלאה ואני גם יודעת למה קיבלתי את זה. זאת אומרת, הגיע לי. אמרתי בלב שלי, אחלה גבר, גברת. סוף סוף יש אנשי אמת בעולם. לא כמו האחרים, מה, למה זה מגיע לי? מה, אתה יודע מה, עכשיו כמה אני סובל, למה השם עשה לי ככה? עד שסוף סוף נהייתי צדיק, מגיע לי כזה דבר? מה מגיע לך כזה דבר? חילול שבת אחד שלך זה מיליון שנה אושוויץ. אם היית יודע מה זה חילול שבת.
עד עכשיו יצאת בזול, רגל או יד שבורים. בזיל הזול יצאת, מה אתה בוכה? אתה יודע מה זה חילול שבת? והוכחתי עשרות פעמים, אם לא מאות, שזו עבירה יותר חמורה מרצח. והעונש שלה בתורה יותר חמור מרצח. ויהודי שמחלל שבת מאבד את היהדות שלו. הוא לא נחשב יותר יהודי עד שלא יחזור בתשובה. זה לא נאמר על רוצח, וזה רוב העם לא יודעים את זה פה. ויש כאלה מחללים, לא קורא להם כלום. זה הכי גרוע. מי שמחלל וקורא לו, סימן שהשם נותן לו סתירות להתעורר לפני שיובד. מי שלא קורא לו, סימן שהוא כבר עבד. תקרא פרשת ואתחנן, שלושה פסוקים אחרונים. מסביר לך למה הרשעים חוגגים. כי זה רגע לפני שמעבידים אותה מחיי הנצח. שומע? ממשיכים. אומר לך ככה. כי הנה היום, הנה באה יצאה צפירה, החמאס קם למטה רשע. חמאס? נשמע מוכר, לא? זה נכתב לפני 2600 שנה. אני מתחיל להזיע, שמעתי חמאס. זה נכתב לפני 2600 שנה. ומה ממשיכים האנשים? ואיש בעוונו חייתו לא התחזקו. אנשים ממשיכים עוד מכה ועוד מכה ועוד סקאד ועוד רקטה, סירנה כל שעתיים. איך שנגמר, יוצאים מהמקלטים, ממשיכים להתלבש ערומים ולצאת לרחוב. או נכנסים לשבת בתוך כדי חילול. כאילו לא קרה כלום היום. כאילו לא קיבלנו משמיים סתירות להתעורר. שומעים? ממשיך הנביא. הם מפריעים פה מאוד, זה קשה פה. ממשיך הנביא ואומר, אנשים שיראו כזה דבר, ויאמר אליי, הראית בן אדם אשר זקני בני בית ישראל עושים בחושך איש בחדרי מסקיתו? ראית מה עושים אנשים בחדרי חדרים? כי אומרים, אין השם רואה אותנו. אין השם, עזוב, מה? אם היה רואה, היה עוזב אותנו? עד עכשיו מה? מה כתוב? עזב השם את הארץ. הוא אומר, זה בדיוק מה שקורה היום, זה הכל מתאר לך בדיוק מה שקורה בימינו. ויאמר אליי, עוד תשוב, תראה תועבות גדולות אשר הם עושים. חכה, זה עוד לא הכל. שומעים? ואז, אתם יודעים, הנביא יחזקאל, מי שלא ידע, הוא הנביא היחיד שהחיה מתים. יש פרשה שנקראת חזון העצמות היבשות. שהקדוש ברוך הוא לקח אותו למדבר, איפשהו בין מצרים לארץ, והראה לו שם אלפי שלדים, יבשים. 800 שנה הם בשמש התייבשו, אם אתה מחזיק את העצם, היא מתפוררת להפקה. פה אתה שם כביסה דקה על החבל, אתה חוזר אחרי שתי דקות, היא כבר חצי יבשה, מרוב החום פה. ואם זה אילת, פי שתיים יותר מהר. אילת, אתה פותח מים קרים פה, יוצא מים חמים. באילת עוד יותר, צינורות רותחים. במדבר שם עוד יותר. 50-60 מעלות צלזיוס. 800 שנה עצמות שם שכבו, גולגולות. הוא בא אליו ואומר לו, תגיד, את יחיין העצמות האלה? אתה חושב שהעצמות האלה יכולות לחזור לחיים? מה ענה לו הנביא? אתה ידעת. אומר לו, אתה ידעת השם. היא רואה הרבה הרצאות שלי זאת שם. ארוך השם. אנחנו מעריצים. מעריצים. מה שאני מתפלא, אחד שכבר מכיר את כל ההרצאות שלי בעל פה, למה הוא בא? אני אראה אותך.
שלכם. טוב, ברוך השם. זה הרבה הרצאות, יש לך פה אלפי הרצאות. בקיצור, לא, זה לא יעזור חמפות. התחלה היה נעים פה, מה קרה? באו המון אנשים, ברוך השם. בקיצור, אומר לו הנביא לקדוש ברוך הוא, מה אתה חושב? אני יכול לענות לך כזאת תשובה? אתה יודע, אתה ידעת. אז הוא אמר לו, תתחיל לדבר ותראה מה קורה. תגיד את הנבואה שלך. ואז האנשים האלה, פתאום התחילו העצמות האלה להתאחות, מתחברים כמו לגו. נרנס, הברכיים, התחברו, השוקיים, הרגליים, האצבעות. ופתאום מתחיל ככה לגדול על זה אור. גידים, שרירים, גודל, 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 כמו בסרטי האנימציה שעושים היום. גדל, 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 פתאום יש גוף, פתאום הכל מחובר, פתאום יש אור. פתאום קם הבן אדם, עומד ומנער את האבק. אבל זה לא אחד, אלפים. זה נהיה רעש, המולה גדולה. אולם התפלו, מה זה, איך קמנו לחיים פה? נכנסה הנשמה בגוף. עכשיו, למה הנביא אמר לקדוש ברוך הוא, אתה ידעת? הרי אם הוא היה אומר לנו, הקדוש ברוך הוא היה שואל אחד מאיתנו, תגיד לי, מה אתה חושב? העצמות האלה הם פה, שוכבות פה 800 שנה, אפשר להחיות אותם? הם יכולות לקום לחיים? מה היינו עונים? מה השאלה? בטח יכולות. היפלא מהשם דבר? אם אתה רוצה שהעצמות האלה יקומו לחיים, בטח שיקומו. אפילו גויה עונה אותה תשובה, בטח, מה השאלה? אבל הנביא ידע מה שאנחנו לא יודעים, הוא ידע, לא כל אדם יש לו זכות לקום בתחיית המתים. תחיית המתים זה רק לצדיקים. אדם שהיה רשע, הוא לא קם בתחיית המתים, מה פתאום שיקום? מה, מי שהחטיע את הרבים וכל הזמן הגוף שלה היה בחוסר כיסוי, כמו בעל חיים, היא תקום בתחיית המתים, מחטיאת הרבים? מי שהיה די-ג'יי בחתונות ובדיסקוטקים מעורבים, מחטיא אלפים של אנשים כל לילה, עושה אתרי אינטרנט של זוהמה ולכלוך ומכעיס את השם 70 שנה, הוא יקום בתחיית המתים? על איזה זכות? אני שואל אתכם, אחד כזה יקום בתחיית, זה בושה לדוד המלך ולמשה רבנו. עם איציק משנקין, עם הזנב סוס והסמים והקעקועים, וההכתרות וכל מה שעשה בחיים שלו, יקום ויעמוד ליד דוד המלך, אוי לבושה, אוי לחלימה, ואוי להבטחות של השם שברגע אחד הכל יתברר כשקר אחד גמור. כי הרי השם אמר, הצדיקים מקבלים סוף טוב, והרשעים מקבלים סוף לא טוב. ואם הרשעים יקבלו גם כן סוף טוב, כל התורה בשנייה נהפכה לשקר. זה אנשים לא קולטים. השם לא יכול שיהיה לרשעים סוף טוב, לא יכול. זה יהפוך אותו חס ושלום לשקרן למפרע. ברגע שיהודי עכשיו כל החיים שלו עסק בחסדים, בקדושה, בכל מה שרק צריך, והשני היה גוי גמור כל החיים שלו ביודעין, במזיד. לא מדובר על עכשיו איזה תינוק שנשבע שאין לו מושג מה הולך. אחד שכן יודע, היה בישיבה בילדותו. למד, יודע, עד גיל מסוים, ופרק עול. איך אתה מצפה שיהיה להם אותו סוף? זה חוצפה, אני חושב שזה חוצפה גדולה, אפילו לחשוב שזה אפשרי כזה דבר. זה חוצפה גדולה, קודם כל זה נגד כל הפסוקים. אז אולי באמת הקדוש ברוך הוא ירחם לקראת הסוף, הוא יביא כל מיני סרטים ודרשנים שיעירו את העם כמו שהוא עושה עכשיו, זה כן. בטוח שאבא רוצה שבניו ינצלו, אף אבא לא רוצה שבניו יעבדו, כן? כמה שהם רעים. אפילו אבא שאמר לבן שלו, עוד פעם המשטרה מתקשרים לבוא לשחרר אותך בערבות, אני לא בא, שלא תבנה עליי יותר. והנה זה קרה שוב, מה אבא עושה? הולך לשחרר אותו, אבל עובר דרך הכספומט בדרך. צריך להביא מזומן, הם לא לוקחים צ'קים במשטרה. אז למה הלכת אם הבטחת שלא תבוא? כי כואב לו על הבן שלו. אבל זה המציאות. אז הנביא אמר לו, אני יודע מי יש לו זכות פה, אני מכיר מי אלה. דרך אגב, בגמרא קם אחד הרבנים ואמר, אני
מצאצאיהם של אלה שהחיה הנביא יחזקאל. יש לו אילן יוחסין. זמן הגמרא זה היה בערך 700-800 שנה אחרי הנביא יחזקאל. זאת אומרת, הוא יודע את כל הדורות מעכשיו עד שהשבט אפרים הוחיו על ידי הנביא. זאת אומרת, אני משבט אפרים, אני יודע שאבא שלי וסבא שלי וכולי עד לאותו דור שקמו במדבר. תשאלו אותי בכלל, איך שבט אפרים הצליחו לצאת ממצרים לפני משה רבנו ובני ישראל? הרי הם יצאו חודשיים לפני. איך? מה? אפשר היהודים יכלו לצאת מאושוויץ מתי שרצו? מי נתן להם לצאת? אם אתה עכשיו סגרו לך את גבולות פולין, היטלר נכנס לפולין עם אח שימו, סגר את פולין. זהו זה. כל היהודים שהיו שם נטבחו. מי שהצליח לברוח לפני, ברח. מי שלא, נתקע שם. אז עכשיו, איך פתאום ממצרים יצאו פתאום שבט אפרים ככה חופשי? מה? מה אתם אומרים? התשובה היא, שכחתם מי היה אבא שלהם? היה סגן של המלך. יוסף הצדיק, מה? אפרים ומנשה, ממי יצאו? היה להם פריבילגיה שלאחרים לא היה. ראיתי בתנך כתוב שאפילו היה להם נדלן בארץ ישראל. היה להם בתים, היו באים כל כמה זמן לקחת שכר דירה, רנט. לפני העלייה, לפני הפיחות. עכשיו, אתה לא יכול כבר לקנות דירה, מה זה משנה? כל החיים שלך תעבוד במדינה הזאת, לא תקנה דירה, אלא אם כן יש לך איזה אבא מיליונר, אם לא עבוד. מי עכשיו יכול? דירות פשוטות, 2 מיליון שקלים ומעלה. זה לא יאומן כי יסופר מה שנייה. פעם אנשים היו קונים דירות בגרושים פה. ועדיין היו מתלוננים, בלי סוף, איזה קשה פה המחיה. אבל עוד היה סיכוי, היום כבר אין סיכוי, גם שכר דירה. אמרו שבתוך שנתיים עלה מ-3,000 ל-5,000 דירה של 30 מטר. 5,000 שקלים, דירה של 30 מטר זה יותר קטן מהחדר הזה. החדר הזה הוא אמנם די גדול, אבל דירה קטנטנה, 5,000, שזה בערך המשכורת הממוצעת. זאת אומרת, על פני השטח, בדרך הטבע אי אפשר בכלל לחיות, צריכים למות ברעב. עכשיו הקדוש ברוך הוא עושה את כל זה כדי להראות לך מה שהוא מראה לאברכים בכולל כבר 100 שנה. אברך כולל שמקבל $500 במקרה הטוב בחודש, זה בערך 1,800 שקלים, ומשרד הדתות נותן לו עוד 100 ומשהו דולר, שזה נגיד עוד 700-800 שקלים. אז ב-2,600 שקלים הוא צריך להכיל 9 ילדים. נותנים לו קצת דמי, איך קוראים לזה, על המענק לילדים, מקבלים קצת קצבה. אחרי כל זה, איך הוא חי? איך, אם הוא גר בירושלים והדירה שלו זה 6,000, 5,000, אין, אז איך הוא חי? הכל בניסי ניסים. עכשיו גם החילונים והבעלי בתים ששומרים מצוות, עכשיו חיים בנס. אנחנו מביא עכשיו את כל העם להיות במצב כזה שכולם יראו, בתחילת החודש יש לי יותר הוצאות מהכנסות. אבל איכשהו כבר עברה שנה ושנתיים ושלוש, ואני איכשהו שורד. אני שורד, בניסי ניסים, שמראה לך פרנסה רק ממני. גם זה דרך אגב שיעור לחיים. שלא תגיד כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה. הדבר האחרון להיום לפני שמסיימים, הנביא מדבר עכשיו על בעלי תשובה. מה יהיה איתם? הבעלי תשובה. מה הדין על אדם שהיה בעל תשובה, חזר בתשובה חזק, למד תקופה בישיבה וכו', ובסוף חזר בשאלה? המושג הזה חזר בשאלה הוא טעות. מי שהמציא את המושג הזה היה בור ועם הארץ. למה? למה? זה לא לקבל תשובה. יפה מאוד. כי מה שאומרים חזר בתשובה, זה לא שרק המנה קיבל תשובה. אז עכשיו הוא חזר להיות במצב של שאלה. מה פתאום? תשובה זה מלשון לשוב. ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. שומעים? אז עכשיו, אדם שהפסיק לשמור מצוות, מכל מיני סיבות,
וחזר להיות חילוני. מה יהיה עם כל השנים שישב ולמד ועשה דברים טובים וכו'? מה יהיה עם כל זה? לא מחשיבים. תשובה, הכל נמחק. ואם אדם היה רשע גדול ובסוף ימיו חזר בתשובה ונהיה צדיק, מה עם כל הדברים הרעים שעשה? גם כן לא מחשיבים לו. ואם עשה תשובה מאהבה בלבד, אתם יודעים מה זה תשובה מאהבה? שאם השם בא אומר לו, איציק, אני נותן לך פס מיוחד, פס. אתם יודעים מה זה פס? זה כאילו פטור, פטור, פטור. הנה פטור. יש לך פטור מהגיהנום. יש לך פטור מכף הקלע, יש לך פטור מגלגולים, יש לך פטור ממחלות, יש לך פטור ממלחמות, יש לך פטור מעול הפרנסה, יש לך פטור מדיכאונות. בקיצור, אין שום דבר רע יכול לגעת בך. פטור. אז האדם הזה מה יגיד? אין לי ממה לפחד, מה אני בלחץ? ועדיין הוא ירא שמיים ועושה הכל, שומר קלה כבחמורה. זה תשובה מאהבה. לא בגלל שהוא פוחד מהעונש, כי אין עונש, הבטיחו לו אין עונש. אתה פטור מן העונש. ועדיין הוא במדרגה גבוהה, לומד, עמל וכו'. לא מתוך הפחד מן הדין, אלא מתוך אהבת התורה. אחד כזה, העבירות שלו, לא רק שהן לא נחשבות כלום, הופכות לזכויות. יש גמרא מפורסמת על אחד שהיה מופקר עם נשים. קראו לו אלעזר בן דורדיה. זה היה השם שלו. הוא היה רשע גדול, הולך מפרוצה לפרוצה. זה היה החיים שלו. הולך, מצא פרוצה שם, נוסע אליה, מצא אחת שם, כל הכספים שלו הלך על הפרוצות. יום אחד הפרוצה התחילה לתת לו מוסר, תתבייש לך. אתה, אין סיכוי בכלל שתהיה בן אדם. הפרוצה נותנת לו מוסר, אז תארו לכם באיזה מדרגה הוא היה. שומעים? היא בדיוק שמה את עצמה להיות הרבצן של אותו יום. היא נותנת לו מוסר. תוך כדי שהיא נתנה לו מוסר, הוא לקח ללב, הלך ישב בין שני הערים והתחיל ככה לדבר, השתגע. איש שפיות זמנית, התחיל לדבר להרים, התחנן, תרחמו עליי, תפללו עליי. בסופו של דבר, מרוב שברון לב, שומעים? מרוב שברון לב, הבן אדם הזה בכה, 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 בכה עד שמת. אתם פעם ראיתם אדם מת מבכי? לא תינוק, אדם מבוגר, בוכה, בוכה, נשבר לו הלב עד כדי כך, נופל ומת. ראיתם פעם בעולם כזה דבר? נראה לי שזו הפעם הראשונה והאחרונה שזה קרה. הוא בכה מרוב הגודל הבושה על האבונות שלו, עד כדי כך שהלב שלו כל כך נשבר שהוא מת. יצאה בת קול בשמיים, רבי, בתוך רגע הוא קיבל סמיכה. רבי אלעזר בן דורדיה מזומן לחיי העולם הבא. שואלים, בסדר, תגיד שעשה תשובה. אבל איך פתאום נהיה רב? מה זה רבי? עכשיו כל אחד חילוני שחזר בתשובה ומת אחרי דקה, הוא נהיה רב? מה רב? הוא לא יודע לקרוא רשי. תשובה, כל העבירות של אותו אחד שעשה תשובה מאהבה ומבושה, הפכו ברגע אחד לזכויות. אבל זה נדיר, אל תבנו על זה. אני כבר יודע מה אתם חושבים. יאללה, יופי, יופי. נחגוג עוד 30 שנה, ובסוף נעשה תשובה מאהבה, ואז יהיה לנו בשנייה מיליארדים של מצוות. יש לזה כבר בעיה. כתוב, האומר אכתה ואשוב. אין מספיקים בידו. יפה מאוד. אין מספיקים בידו לעשות תשובה. מה פירוש המילה אין מספיקים בידו לעשות תשובה? מה זה אין מספיקים בידו? מה, חסרים מחטיאי הרבים וכאלה שעשו תשובה? חסר? זכויות, אין לו מספיק איזה סייעתא דשמיא. קודם כל יש כאלה שאמרו יום אחד, יש כאלה שאומרים יום אחד אני אחזור בתשובה, והועיל להם. באמת, היו רשעים עוד 20 שנה, ובסוף זכו לחזור בתשובה. זה א', זה קיים. ב', כתוב מחטיאי הרבים, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. כמה מחטיאי הרבים אתם מכירים שחזרו בתשובה, כגון שחקני קולנוע, שחקני כדורגל וכו'. אתם יודעים, עכשיו הארץ רועשת וגועשת. דיברנו על להפסיק לשחק בשבת כדורגל,
אחד כתב לי מכתב, נראה לי השופטת שמעה את הדרשה הזאת. שופטת חילוני קבעה במדינת היהודים לראשונה אי פעם שלשחק כדורגל בשבת זה עבירה פלילית, שהעונש עליה הוא מאסר. שומעים? להכריח את השחקנים לשחק בשבת. זה החוק של המדינה. פעם החילונים היה להם כבוד לשבת. הדתיים מבזים ומגדפים את דוד בן גוריון. אבל דבר אחד לא הרבה יודעים, שהוא כתב, השבת זה הסמל של עם ישראל, והצביון, השבת חייבת להישמר. גם מאיר דיזינגוף, הוא לא היה בדיוק הרב דיזינגוף, הוא כתב, חייבים לשמור שבת בתל אביב, אסור לנסוע בתחבורה ציבורית בשבת. תראו את ההבדל בין החילונים של פעם לאלה של היום. הם כיבדו את השבת, אמנם הם לא שמרו בגלל התאוות, אבל הם אמרו בפרסיה כולם חייבים לכבד את השבת. סוף, סוף סוף, מי הוא זה שנתן פטור לכל בחורי הישיבות לשבת וללמוד תורה, שעד היום זה מחזיק מעמד הפטור הזה? בן גוריון. והוא בכלל היה קומוניסט. מה זה קומוניסט? אנטי אל. דרך אגב, אם כבר מדברים על זה, בן גוריון היה יותר ימני מהליכוד פי מאה. הוא היה נחשב שמאלני אז, מערך. מערך, מפאי, הם היו אמורים להיות קומוניסטים שמאלנים. תשמעו את הנאום שלו, אני שמתי את זה בדף פייסבוק שלי. איך הוא דיבר על המצב בארץ ועם השלום על הערבים. לפחות הם לא היו מטומטמים, היו רשעים, אבל היה להם שכל. הם ידעו לדעת עם מי יש לנו עסק, מה מותר לוותר, מה אסור לוותר. אמר להם מפורש, לא יהיה איתם שלום. הם לא יכולים לחיות בזמן שאנחנו חיים. פורש הוא מדבר, בלי חוכמות. לא חי בדמיונות כמו המנהיגי ימין של היום המזויפים. שמעו רעיונות איתו, 50 שנה. אחרי שהוא פרש מיליון מימין, תפקיד ראש הממשלה, נגיד הוא היה כבר בן 70-80, יש רעיון שלו. ודרך אגב, מהרעיון הזה אני למדתי הרבה על הארץ, על המצב בארץ. למה? היום שבא איזה קריין לרעיין אותך, הוא לא נותן לך לדבר. כל רגע מתפרץ לדבריך. עכשיו, אם יש שלושה, אתם מכירים את הדיונים האלה בטלוויזיה, כולם צורכים ומקללים, אתה לא מבין מילה מה הם זאת. זה צועק, זה עונה, כולם מדברים ביחד, ואף אחד לא נכנע. כך 40 דקות, עדר של נביחות. וואו, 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 נגמר. לא הבנת מילה. אפילו זה שאחראי על הדיון, חכה רק רגע, אני אתן לך את זכות הדיבור. איזה זכות דיבור, מדבר חופשי. ישבו שלושה, מראיינים אותו, הייתם צריכים לראות איזה תרבות דיבור הייתה להם. אדוני, אחד מדבר, השניים לא מצייצים. בזמן שהוא דיבר, אף אחד לא קטע אותו רגע אחד אפילו. תרבות הדיבור הייתה אחרת מהיום. ההידרדרות היא בכל המישורים. אומר הנביא, מי שמה שקוראים היום חזר בשאלה, לא תזכרנה לו כל צדקותיו. ומי שחזר בתשובה, לא תזכרנה לו כל חטאיו ואבונותיו. ממילא רואים, שומעים? ממילא אנחנו רואים... מה שכר מצווה, מצווה, שכר... שכר מצווה, מצווה, שכר עבירה, עבירה, או שמצווה גוררת מצווה, עבירה גוררת עבירה. צריך להבין מה... אם כן הוא כופר בעיקר, וזהו. אני אגיד לך מה העניין, שמע טוב. אם אתה עכשיו שמעת שאני איש עסקים ואני צריך עכשיו משקיע דחוף, ואתה אמרת לי, אתה יודע, אני לא כל כך מעוניין בהשקעה אצלך, אבל כיוון שאני מעריך אותך ואני רוצה לעזור לך, אני אבוא ישקיע אצלך כסף. באת, השקעת אצלי כסף, מה הפרס שאני נותן לך מיד? אני אומר לך, בוא, יש לי עוד עסק, שם תרוויח הרבה יותר. מיד פתחתי לך עכשיו הזדמנות לעוד השקעה. זה ככה עובד אצל הקדוש ברוך הוא. השקעת בי, מיד אני נותן לך זכות לעוד השקעה. כי כל מצווה זה השקעה. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. זה לא עונש, זה שנותנים לך הרבה מטלות, אתה מרוויח, מה אתה בוכה? אתה לא עובד בחינם. היום לעשותם, ומחר לקבל את שכרם.
אז ממילא הקדוש ברוך הוא ברגע שאתה עושה מצווה הוא מיד נותן לך הזדמנות לעוד מצווה. נתת הצדקה לאיזה מסכן, לא עברה דקה בעוד אחד. אתה חושב שזה עונש. אוף, מה, כל היום אני אתן צדקות? אבל זה באמת זכות גדולה שנתנו לך. כבר רשמו לך שכר על הצדקה הראשונה, מיד זיכו אותך בעוד מצווה. אותו דבר עבירות. שאתה מושך את ההשקעה שלך ממני. מה אני אומר לך? טוב, בוא קח את הכסף שלך גם בהשקעה ההיא. הכל מילה כנגד מילה, מה אתה רוצה? בדרך שאדם מודד, מודדים לו. בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. אף על פי שהדרך הזאת רעה והיא נגד רצון השם, והקדוש ברוך הוא לא שבע רצון מדרכו של האדם, בכל אופן, כשהאדם בוחר לעשות רע, מי שמחיה אותו ועוזר לו לעשות רע, זה ודאי השם. איך הוא נושם? איך הוא מסוגל ללכת? איך הוא חושב? איך הוא מזיז את הידיים? ממילא אנחנו רואים כאן, שומעים? אנחנו רואים שאפילו שאדם הולך לעשות דבר רע, מי שמסייע בעדו, זה הקדוש ברוך הוא. רק מה בסופו של דבר? הקדוש ברוך הוא שופט כל אדם לפי מעשיו. אז זה מה שאנחנו רואים פה. אדם יש לו הזדמנות. מצווה מיד גוררת עוד מצווה. כנס לגל של מצוות, אל תפסיק. ברגע שאתה מפסיק, איבדת את המומנטום. הבנתם? מצווה גוררת מצווה. כמו שאמר לי אחד הבחור שלי היום, מיד עשה קליפ על כל ההרצאות שהיה לנו השבוע בארץ. עשינו כל לילה שתי הרצאות, והיו לנו מאות אנשים, ברוך השם, כל לילה. וחילקנו מעל 8,000 דיסקים. כמה הוא אמר? 8,000 דיסקים בחינם חילקנו. בשבוע. ואנחנו מחלקים עוד שבועיים 100,000 דיסקים. ואנחנו עדיין צריכים מתנדבים שיקחו קופסאות בחינם ויחלקו את זה איפה שהם גרים. לכל החילונים והמתחזקים והמסורתיים שאתם רק מכירים. שכנים, חברים, במקולת. נעשה פה מהפכה בארץ. אין פה ברירה, לא נשאר הרבה זמן. צריכים לזעזע את כל העולם. יש כל מיני דרכים של החזרה בתשובה. כל מיני דרכים. יש החזרה בתשובה ברוגע, בנועם, בלטיפות, בנשיקות. זה עובד על חלק מהאנשים. הם צריכים תשומת לב, החבד ניקרא לו, בוא תאכל אצלנו, תניח תפילין, נעזור לך, נבנה סוכה, בוא תבוא אלינו עם אשתך. אז זה עובד על הרבה אנשים. מה? הם רואים את הקירוב הזה, שהוא כל כך נחמד אליו, והוא שומע את הבעיות שיש לו. ואפילו הוא לא צריך להוכיח לו שהתורה מן השמיים. עצם זה שהוא ראה שהוא כל כך נחמד אליו, זה מספיק לחלק מהאנשים. לפעמים אפילו עצם זה שהוא רק הניח לו תפילין, כבר עורר אותו. מחר הוא הולך לאיזה מקום, שומע שיש דרשה, בזכות שהניח אתמול תפילין הוא בא לדרשה. זה גם דרך. אני אומר, דעתי האישית, ממה שאני רואה 21 שנה, הדרך הזאת אומנם היא טובה לחלק מהאנשים, אבל רוב העם שלנו נוקשה. מבין בשפה קצת יותר קשה. חיבוקים, נשיקות זה נחמד, אבל אנשים לא כל כך מהר משתנים. אני אומר, ואני רואה את זה יום יום, שעה שעה, בלי חוכמות בכלל, אין שום צל של ספק. אז הזעזועים הם אלה שעוררו פה עשרות אלפים לחזור בתשובה בשנתיים האחרונות. עשרות אלפים. רק מהזעזועים. שהבנתי מה זה מחלל שבת, מיד הפסקתי. ובלי זעזועים הם לא היו חוזרים. נכון, יש להם אהבה לדעת אולי, הם מכבדים את הדעת. הכל טוב ויפה, אבל תכלס, הוא ממשיך לחלל שבת. אז במילא יש כל מיני שיטות. יש שיטות, פעם היה דרשן עליו השלום, אצלו היה רק עירה. פה אנחנו משלבים אהבה, עירה, הוכחות, מדברים על שכר גם, אצלו רק עירה היה. הוא החזיר אלפי אנשים בתשובה, אין בכלל חוכמות, חלקם רבנים גדולים היום. הוא החזיר אותם בתשובה, אבל אצלו היה רק עירה. רק עירה זה גם מסוכן. רק עירה לפעמים אדם נשבר. אבל התורה אומרת לאהבה ולעירה. אם אתה משלב אהבה ועירה ביחד, זה לפי מה שכתוב בתורה, הדרך הכי טובה. כי אחד משניהם ימשוך אותו. או שניהם ביחד. אבל זה השיטה. ברגע שאתה מביא לו את כל היופי של התורה, מראה לו את האמת, ואז אתה גם מסביר לו מה חומרת מעשיו, לא, אי אפשר לבוא לכל רשע ולהגיד לו מוצי פוצי חמודי איזה צדיק אתה, זה לא עובד ככה.
כשאתה בא ומתחנף לרשע, קודם כל אתה נכשל בעבירה חמורה. ארבע כתות אינם מקבלות פני שכינה, אחד מהם זה כת חנפנים. אסור להתחנף לרשעים. ואם זה תינוק שנשבע, גם מסוכן להתחנף אליו, לפחות בפרסיה. כי אחרים לא יודעים שהוא תינוק שנשבע. רואים שאתה מתחנף לאחד עם קוקו ועגילים וקעקועים, מה אומרים? אתה צבוע, אתה שקרן. אתה לא איש אמת. בתורה כתוב שאסור להתחנף לרשעים. מה אתה מתחנף אליו? צריך להיזהר איך מדברים עם אנשים, זה לא צחוק. זה דבר ראשון. דבר שני, כשמתחנפים לרשע, מה קורה לו? הוא מרגיש טוב עם עצמו. אם הצדיק הזה אומר לי שאני צדיק, אז מה יש לי להיבהל? הנה, הוא מקבל אותי איך שאני. מסוכן. אני מכיר מישהו. כבר סיפרתי את זה כמה פעמים. נספר את זה שוב. אני כל הזמן דיברתי איתו על שמירת שבת, על תפילין, להפסיק לעשן בשבת. וזה התחיל לעבוד. באמת, הוא התחיל לשמור שבת, התחיל להניח תפילין, אמנם בבית, אבל גם זה משהו. כאשר הוא אוכל, הוצאת אותו ממדרגה של רשע למדרגה שאינו רשע. אולי הוא עדיין לא צדיק גדול, אבל לפחות רשע הוא הפסיק להיות, כי הוא כבר שומר שבת וכו'. מה קרה? יום אחד הוא הלך לשבת חתן בבית של אחד מהדרשנים הגדולים להחזרה בתשובה שיש בארץ. הדרשן הזה חיתן את הבת שלו, והיה שבת חתן, שבע ברכות וכו'. והוא ישב בשולחן, הדרשן ישב בראש השולחן, הרב, ואותו אדם ישב לידו. כל השבת הושיבו אותו ליד הדרשן. והדרשן לא אמר לו כל השבת שום דבר על שמירת מצוות. למה? הוא טרוד בחתונה של הבת שלו, מה עכשיו הוא בא לתת פה סמינר? לכל דבר יש עת בחיים. עכשיו אתה בחתונה של הבת שלך, מה אתה תתחיל לתת דרשות בחופה? אז הוא בא, אמר לי, אתה רואה, אתה מגזים. אמרתי לו, למה אני מגזים? הוא אומר, הנה, אני ישבתי ליד הדרשן הזה. כל השבת לא אמר לי מילה אחת על שמירת שבת. מזה שהדרשן לא דיבר איתו על שמירת שבת, הוא כבר הסיק שאין שום בעיה לחלל שבת. שומעים? לא עכשיו שהדרשן אמר לו, איזה צדיק אתה, כל הכבוד, שביודעין שהוא מחלל שבת, אז בכלל אין סיכוי שהוא יחזור. רק הדרשן שתק, איזה מוסר קיבלתי מזה לחיים. זה מפורש בחזל זה, זה לא זה עכשיו איזה תגלית עולמית. אבל אתה ראית את זה מוחשי. הבן אדם מצא לעצמו היתר להמשיך לחזור לעבירות שלו, ברוך השם שאני לא ויתרתי לו. עד היום הוא שומר, ברוך השם. אבל אני רק אומר, איך הוא כבר מצא בזה פתח? מצא בזה פתח? הנה, אני לא חייב להיות קיצוני. זמננו אוזל, הדקות האחרונות עכשיו, לפני שאני מסיים את המסע שלי פה לארץ. יש מושג הזה קיצוני? הרמב״ם כותב שבכל דרך האדם צריך ללכת בדרך האמצע. חוץ משני דברים ששם הוא צריך ללכת לצד הכי קיצוני שאפשר. מה הם? כעס וגאווה. אין רשות בכלל לכעוס ואין רשות בכלל להתגאות. שאר הדברים תהיה אדם ממוצע. אל תהיה קמצן, אבל אל תהיה שוטה, נותן את כל הכסף שלך לצדקה. גם זה לא טוב. גם בתורה אבל? אל תתלבש כמו הומלס עם חורים יחף ברחובות, אבל אל תתלבש בגדים מזהב. תתלבש נורמלי. הכל ממוצע, באופן ממוצע. אל תמשוך יותר, תהיה צנוע, אבל אתה לא צריך לשים מסכות כשאתה הולך ברחוב. אלה דברים קיצוניים שבדרך כלל מעידים מבפנים, מהתת מודע, שיש בעיה חמורה עם אותו בן אדם. שאדם נוקט בדבר שהיא באופן קיצוני מעל הממוצע של שאר הצדיקים, יכול להיות מאוד, לא תמיד אומנם, אבל יכול להיות מאוד שזה משדר משהו מהתת מודע שלו, שהאדם הזה נגוע בדבר. ואני כבר היה לי מקרה כזה שאחד היה הולך עם מסכה ברחוב ויש לו איזה אחד מחזיק לו את היד, וכשאני ראיתי אותו אמרתי, פה משהו חשוד עם הבחור הזה, ככה גידל פאות ארוכות וזה,
לזה שהיינו אצלו אתמול בלילה, אני אמרתי לו את זה, הוא עד, אתמול היינו אצל מישהו. אז הוא היה תלמיד שלי בישיבה לפני 15 שנה, אולי יותר. אני אמרתי לו, הבן אדם הזה, אני לא אתפלא אם בסוף יתפסו אותו, עושה עבירות עם נשים נשואות. אומר לי, מה? אתה ראית אותו, איזה סגנון של צדיק הוא. חס ושלום, איך אתה אומר כזה דבר? אמרתי לו, אדם צדיק רגיל, הולך ככה עם מסכות ברחוב, שומר על העיניים, בלי כל, איך אומרים, הוואנטות שלו. עזוב אותנו מכל ההצגות האלה. לא עברה שנה, הוא מטלפן לי. אתה לא תאמין. מה? איך ידעת? עכשיו התפרסם פה בכל הארץ, בשיטה, יום יום, שעה שעה. לעבירות הכי חמורות עם אשת איש. וברח מהארץ וקיבל את המחלה, ואני אפילו לא יודע אם הוא חי היום. לא יודע אם הוא ניצל בסוף או לא. נעלם, אף אחד שכחו ממנו פה. אף אחד בכלל לא זוכר שהוא היה פה. ברח מהארץ. בדיוק כמו שאמרתי לו קרה. יכולתי גם לטעות, אני לא נביא. אבל אני, יש לי כלל. אני ראיתי שאחד מגדולי האשכנזים כותב, שאם בן אדם מתפלל תפילת 18 הרבה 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 זמן, כמעט תמיד זה מגאווה. כמעט עמדתי על השולחן והתחלתי לרקוד משמחה. כל עוד אני רק חשבתי ככה, אף פעם לא היה לי אומץ להגיד את זה בדרשה. היו קמים עליי, מה, אנחנו מעריכים בתפילה, אתה קורא לנו עכשיו גאוותנים? פתאום אני רואה אחד מגדולי הדור. נשום לי במחמרת, אני צריך לזכור מי, אולי זה, אולי רב שלמה זלמן אורבך, אולי מישהו אחר, מישהו בקנה מידה עולמי. הוא אמר, כמעט כל הערכה בתפילה שנותנים לציבור לחכות לך ותורך ציבור וכל רגע עושה הצגות ורואה מי מסתכל עליי ומי לא, הכל הצגה אחת גדולה. ועובדה, מה הראיה? מסתכל הרב אלישיב, כמה זמן פלט 18? 6-7 דקות. הרב בן ציון אבא שאול, 6-7 דקות. הרב עובדיה, 5 דקות. הרב ווזנר, 5-6 דקות. כל גדולי הדור של הדור שלנו, כולם היו מתפללים כמה דקות, אף אחד לא משך עכשיו טען, אלא אם כן זה איזה מקובל, זה משהו אחר. למקובלים יש תפילה אחרת, זה נקרא כוונות הרשש. על כל מילה שבתפילה יש להם המון המון כוונות, אז זה יכול לקחת להם גם שעה ויותר. זה לא ראייה, זה לא מגאווה, זה סוג של תפילה שהיא קבלית, שאדם מתפלל סידור הרשש. אבל אדם הרגיל, סתם עושה, עכשיו כולם יושבים 20 דקות מחכים לו שיגמור. מילא אם הוא אומר לגבי, אל תחכה לי, לחזן, אל תחכה לי, אף פעם אל תחכה לי. אני בפינה שלי, אל תכסו אליי, עומד ככה בפינה, מתפלל את התפילה שלו, בסדר, שיתפלל עד מחר. אבל יש כאלה מושיבים עכשיו את כולם. 20 דקות כולם יושבים, תורך ציבור, מה אתה עושה? צריך שיקול דעת בדברים האלה. אני רוצה לסיים בעזרת השם. נשארו לנו 20 יום בערך. כל אדם ייתן את כל כוחו, מי שלא קשור לתורה בישיבות יום יום, ירבה בהרבה צדקה עכשיו, צדקה תציל ממוות, צדקה זה קורבן, צדקה היא מעל הקורבן, מה הפירוש? אם עכשיו דוגמה אדם נתן 1,000 שקלים, ולוקח לו שבוע להרוויח את זה, והחבר שלו נתן 5,000 שקלים, אבל לוקח לו 3 ימים להרוויח את זה, מי יקריב יותר? באלף. ככה נחשב בשמיים. הקרבת שבוע מהחיים שלך למען בניי, למען עם ישראל. הקרבת מזמנך, הקרבת מהגוף, מכאבים, מהמכונית שלך, ביתרת על כל מיני דברים אחרים שרצית לעשות. כל ההקרבה הזאת זה בגדר צדקה וגמילות חסדים. מי שלא יכול עכשיו הרבה לעמול בתורה, כיוון שהוא בעבודה, הוא פועל, לא יודע מה, לפחות עכשיו זה הזמן, תמיד תזכרו חודש אלול, זה הזמן לחלק הרבה כסף, אבל לחלק למטרות טובות, לא סתם שטויות, סופגניות לחנוכה. זה לא, יש הרבה צדקות שזה כלום, סתם כוסות רוח למת. צריך להשקיע בדברים החשובים. אין דבר יותר גדול מקירוב יהודים לחזור בתשובה. אין כזה דבר. אין, רבנו בחיי כותב, אחד מגדולי הראשונים, כל ספרי האמונה שנכתבו ב-800 שנה האחרונות, כולם יצאו מהספר שלו, משער האמונה והביטחון. כולל הספר החזק שנקרא גן האמונה, 99% מבוסס עליו. כל הספרים, בלי יוצא מן הכלל.
השפה שלו הייתה קצת קשה, כי הוא היה לפני 800 שנה, כן? אבל היום פירשו לך את זה בשפה עברית פשוטה. אבל תדעו לכם דבר אחד, הוא כותב שם, מבהיל, דבר מבהיל. אומר, גם אם אדם הגיע למדרגה של נביא, נביא, מדבר עם השם, ראיתם הנה נביא חזקאל, דיבר וקמו אנשים, אלפים של אנשים קמו לתחייה. אנחנו נזכה להיות במדרגה הזאת אם נחיה מיליון שנה בישיבה. לא יוצאים מהישיבה. הנה, גמרא, רמב״ם, זוהר, שולחן ערוך, ספרי מוסר, גוזר על עצמי, מיליון שנה, בתוך הישיבה, לא יוצא משם, לעולם, בלי לישון, בלי לאכול, בלי שירותים, בלי כלום, רק לומד מיליון שנה תורה. נצליח להחיות אלפי אנשים, נחזיר להם את הנשמה לגוף, נקים אותם אחרי 800 שנה שהיו שלדים, כנראה שלא, נכון? אין, זה כבר לא שייך לדור. פעם עוד אפשר, היום זה לא, היום אין נבואה בכלל. אין נבואה, מאז חורבן בית שני אין נבואה בכלל. זה גם מעיד שהקוראן זה שקר, שבא מוחמד עשה את עצמו נביא. מה נביא? מאז חורבן בית המקדש אין יותר נבואה. אז עכשיו הוא כותב שם שאדם שהגיע למדרגה שלמה של נביאים, נביאים, אתם יודעים מה זה נביאים? מדברים עם השם. שם לא מדבר עם כל אחד. לא ישבו לאדם שמזכה את הציבור ומחזיר אותם בתשובה. שמעתם כזה דבר? זה כן אפשר לעשות היום. זה אפילו אדם שבקושי הוא שומר מצוות, הוא עצמו, בקושי. שבת דרדלה. כשרות בדיל ויעבור. צריכים להגיד בדיל ויעבור, לא ויעבור. הרבה אומרים בדיל ויעבור, שנים משבשים את כל המשפט. מה זה בדיל ויעבור? ויעבור. בזכות זה שכתוב ויעבור השם על פניו, ויקרא השם השם כל רחום וחנון, בגלל יד מיג מידות, שיהיה לך רחמים עלינו. אבל אם אתה משנה את זה בדיל ויעבור, אתה משנה את זה בכלל לא בגלל הפסוק. השתבש הכל, כל הסליחות. דבר לקיר. דבר ברור, בזכות שאומרים ויעבור, הרי מה השם אמר? קוראים לפניי יג מידות ויעבור השם על פניו ויקרא השם השם אל רחום וחנון ערך אפיים רב חסד ואמת וכו'. ברגע שקוראים את זה לפניי זה שובר את הדינים. לא סתם יש את זה בכל הסליחות, ספרדים, אשכנזים, תימנים, כולם. זה מקובל על כולם. זה מה שהשם אמר למשה, מה אני רחום, אף אתם תהיו רחומים, מה אני חנון, אף אתם, מה אני ככה, אף אתם. זה העניין של לפסות פה. כשאדם אומר יג מידות, זה העולמות, זה לא צחוק. זה גם עיקר הסליחות דרך אגב. אם בן אדם מאחר 10 דקות לסליחות, לא שווה כמעט כלום הסליחות. כבר 90% מכל הסליחות הלך לו. כי השישה יג מידות הראשונים, זה בעצם כבר כמעט הכל. 10 דקות איחרת, הפסדת את הכל. יש עוד אחד בסוף. שער, מזמורים וזה, ברוך השם, זה טוב, אבל יג מידות זה עיקר. שומעים? אז זה המציאות שאני מסביר פה. זמננו הזל, יהיה רצון בעזרת השם, שאנחנו ניכנס ליום הדין, מציירים כל יום, בא לתשובה הבאים, כנראה מחזק אותם. יש כאן שיעור, ברוך השם, כל ערב. אברכים לומדים עם מציירים. אברכים לומדים עם בחורים צעירים. כל יום באיזה שעה? משמונה? משמונה עד רבע לעשר. רבותיי, בלי תורה לא זזים. קשה להתקדם בלי תורה. והגית בם יומם ולילה. חייבים ללמוד תורה כל יום. אם מציעים לכם פה אברכים שילמדו אתכם, תקפצו על הרעיון הזה. גם אם צריך לנסוע איזה 10-20 דקות באוטו לבוא. ככה אני עשיתי. הלכתי ברחוב, ראיתי בברוקלין שלט, מקדש מלך. אמרתי, כנראה שזה ישיבה. בלי שישלחו אותי. נכנסתי פנימה, ראיתי יושבים לומדים. אמרתי, מי אחראי פה? אמרו לי, הרב שטראוס. באתי אליו. אמרתי לו, אני רוצה ללמוד תורה. מסתכל עליי, ג'ינס, ככה, חולצת טריקו. אמר לי, אתה בטוח? אמרתי לו, כן, אתה יכול למצוא לי מישהו פה שילמד איתי. מה אתה רוצה ללמוד? הוא היה עמום, לא ידע מה להגיד. לא קרה לו עוד כזה דבר. הוא עד היום שם. עדיין שם, המשגיח הזה. אמר לי, מה אתה רוצה ללמוד? אמרתי לו, מה שילמדו אותי?
תפס לי איזה חלבי אחד, אמריקאי חלבי, סורי. תיישב, התחיל ללמוד איתי. הייתי הולך לשם, במיוחד. ופה אני מבטיח לכם יהיה יותר כיף ללמוד. פה עברית וזה, אברכים. יהיה רצון שתנצלו את זה, והכי חשוב, כמו שאמרתי, להיכנס ליום הדין בכובד ראש, תוך כדי צדקה וחסד ותשובה ויראת שמיים וצניעות ותפילות וסליחות וכל מה שצריך. גם סליחות יש. גם סליחות יש כאן. גם קפה טוב מאוד יש כאן. גם מסגן טוב, אבל הוא לא בנוי ל-400 איש. בסדר, בעזרת השם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.